יום שלישי י"ח בשבט תשע"ז, 14 בפברואר 2017, נתרגל להיערכות לשעת חירום בכל בתי הספר וגני הילדים בארץ. את התרגיל יובילו משרד החינוך ופיקוד העורף. ב-10 בבוקר ישמע עוד תרגול בכל מוסדות החינוך ברחבי הארץ. התלמידים יתרגלו את הנחיות ההתגוננות בעת רעידת אדמה. עוד פרטים אפשר לקבל במרכז המידע הארצי של פיקוד העורף בטלפון 104 ובאתר פיקוד העורף בכתובת עורף.org.il.